אין קמח, אין תורה. הרב ביטון לא ביקש ממני שום דבר שאני אדבר על קמח. אבל אני מדבר. יהודים, אם רצית לעשות, עשה עמלי תורה. אם אתה רוצה לעשות מצווה גדולה, תתמוך במכון מאיר, בישיבת מכון מאיר. הציבור מבקש לתרום בעין יפה. ואני אומר לכם, מי שתורם למקום הזה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כפל, מה זה כפל כפליים? מי ידוע הרחבה, אני לא רוצה להגביר חס וחלילה. הקדוש ברוך הוא ייתן לו בעין רחבה. ייתן בעין טובה, יקבל בעין רחבה. בואי אמור ולנה נושא למותר, תתמכו בישיבה.